הסגנון הנוסף שאני רוצה להראות לכם הוא סגנון ה-ID. סגנון ה-ID הוא אחד השימושיים בבניית אתרים ואני אדבר עליו בסרטון הזה באופן כללי. אנחנו נרחיב עליו גם בסרטונים הבאים. בכל אופן אני מאוד ממליץ לצפות בקורס מבוא ל-CSS בתוכנת ה-DreamWeaver ששם אני באמת מרחיב על הנושא הזה בצורה מאוד מעמיקה. בואו ניגש למסמך שעבדנו עליו קודם כדי להדגים לכם איך אנחנו מייצרים סגנון ID ומה זה, אני אצטרך לייצר תגית שנקראת DIV. זו פעם הראשונה שאני חושף אתכם לתגית שנקראת DIV, זו תגית שמייצרת מעין קופסה, שבאמצעותה אנחנו בונים את שלד האתר, אנחנו עוד נרחיב על התגית הזאת בהמשך הקורס. אני בעצם הולך להכניס את כל הטקסט שכתבתי פה, כולל הכותרות והפסקאות, לתוך תגיד דיב, שהיא בעצם תהיה הקופסה שלנו. אז אני פשוט מוריד שורה אחת את כל התוכן ומייצר תגיד דיב. ובסוף התוכן אני סוגר את תגיד את הדיב. כרגע אנחנו נשמור את הקובץ, אבל אתם לא תראו שום שינוי. אנחנו ניתן לדיב שם ID. כשאנחנו מייצרים סגנון שהוא ID, המטרה שלנו זה לייצר סגנון שפונה לאובייקט מסוים, שיש לו איזושהי תעודת זהות בשם מסוים שאנחנו קבענו אותו. אז נגיד שהאובייקט שלנו זה כרגע אדיב, ואנחנו רוצים לייצר לו תעודת זהות שזה בעצם ID, אנחנו נעשה רווח, נכתוב מאפיין שנקרא ID שווה, בתור גרשיים, ונקרא לו Main. Main זה ראשי. אנחנו נשמור את זה, שוב אנחנו עדיין לא נראה שום שינוי, עכשיו אנחנו נעצב את הסגנון עצמו. אנחנו ניגש לתוך הרשימה של הסגנונות, נראית שורה ונייצר את הסגנון. סגנון ID מאופיין באמצעות השם של ה-ID שאני רוצה לפנות אליו, פלוס סולמית לפני תחילת המילה, כלומר סולמית מיין, ואז אני פותח סוגר סוגריים. וסוגר סוגריים. עכשיו כל מאפייני העיצוב שאני הולך לייצר הם כולם ישפיעו על הדיב שבעצם נתתי לו שם ID שנקרא Main אנחנו ניתן לזה איזשהו צבע רקע אנחנו נכתוב background נקודותיים צולמית ff נקודה פסיק ונעשה שמירה בואו נרנן את הדף ושימו לב אנחנו יכולים לראות שלמעשה כל התוכן שהוא נמצא בתוך הדיב קיבל רקע בצבע כתום. השיטה הזאת של לייצר סגנולות ID יותר מתאימה לבניית שלד האתר שעליו אני ארחיב בהמשך הקורס.